ב-16-106 לטובת חיפה, למרות שלתל אביב, כאמור, יותר ניצחונות. אבישי ז'אנו היה פעיל מאוד היום בהתקפת חיפה. הכדור שלו הולך במדויק לתורג'מן, שנוגח במדויק לידיו של שורה. כבר עם פתיחת המחצית השנייה נקרא תנופה במשחקם של הצהובים. יעקב הלל. נימני. מזרחי מגיע, אבל קלינגר לא מכוסה. הכדור שלו עובר את כולם וחודר לבסוף לשער 1-0 למכבי תל אביב. 4 דקות בתוך המחצית השנייה עולה מכבי תל אביב ליתרון 1-0. קנדאורוב עובר יפה את הלל. הכדור שלו מוצא את רוני לוי, וזה היה קרוב מאוד. עם מזל לא מתווכחים, ובדקה ה-78 פינה לוי את מקומו לחזי שירזי. נובחוצקי. איזה כדור חכם של אתר לתורג'מן, ושירזי דוחק מקרוב ומשווה 1-1. שלח ניסה להרחיק, הוא לא ראה את שירזי שהגיע במהירות משום מקום, ושירזי כובש פחות מדקה לאחר שנכנס. למרות המשחק המאכזב יחסית, חל שיפור היום ביכולתן של שתי הקבוצות, ובמיוחד במשחקה של מכבי תל אביב, שחסרה את דריקס, גדי ברומר ומחליפו גל פיבח. שימו לב למסירה היפה הזאת של אתר לשירזי, אבל שלח מקדים אותו ומרחיק לקרן. אנחנו בתוספת הזמן, הזדמנות אחרונה למכבי תל אביב לכבוש. הכדור הולך לנימני. סביליה דוחק פנימה, אבל מאיר לוי, ששפט היום מצוין, חוסל בשל עבירה ברורה של נימני על גינסבורג. אתה מרוצה היום מהיכולת שהפגינה קבוצתך? תראה, אני אף פעם למעשה לא מרוצה מיכולת מסוימת, אני תמיד חושב שאפשר ליותר, במיוחד היום. ועכשיו נקודות שהיו חסרות לנו בתחילת השנה, כמו נחישות, כמו רצון, שהם הבסיס של מכבי תל אביב, ועליהם אנחנו מוסיפים חוכמת משחק, היום היה שיפור וזה היה הרבה יותר נחישות, הרבה יותר רצון. שטף במשחק לפרקים, אנחנו לא מרוצים מהשטף במשחק שלנו, אבל אנחנו חושבים בהחלט שבדקות מסוימות יש שיפור. חבל שבדקות הטובות שלנו, לאחר שהבקענו את השער, הגענו לעוד שני מצבים, וכרגיל השנה אנחנו מחטיאים. במה אתה יכול לתרום למכבי חיפה שלא יכולת לתרום להפועל חיפה? גם בהפועל חיפה ציפו ממני שאני יהיה אחראי לבישולי השערים או לכיבוש השערים, כי זה התפקיד שלי, זה כולם יודעים שזה התפקיד שלי. ועכשיו זה אותו הדבר במכבי חיפה, אני מקווה שבמכבי חיפה אני אצליח לעשות את זה, כי הצלחתי בעבר כבר לעשות את זה שנים אחורה, גם בהפועל חיפה, גם במכבי חיפה. שאני מאמין שאני אחזור לכושר הטוב שלי, אני אשתפר, אני אפילו טוב יותר ממה שהייתי היום. אני מאמין שיהיה בסדר.